שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה התחביב שלי. תחביב נחמד. נכון תמיד שמזמינים פיצה מקבלים חתיכת קרטון מאפנה כזאת, שריות של תעשיית הקרטון? מה אחר הזה עם כל מיני חצאי מילים? כאילו, מה? תעביר קרטון נורמלי. זה, אני רוצה קרטון נורמלי עם הפיצה שלי. ואז אתה מגלגל את זה. וזה נראה בדיוק כמו גליל נייר טואלט. גורם לך לחשוב, אה? מישהו שומע? יש לי במקרר שתי עוגות. תוצר לוואי של חגיגות יום הולדת. שתי עוגות. עוגה אחת שוקולד שחורה רגילה, ועוגה אחת שוקולד שחורה אבל מהודרת. עוגה מהודרת כזאת. אתם יודעים, עוגה ששמים עליה נרות, ורושמים מזל טוב לשם החוגג. אתם יודעים, פנסי, פנסי קייק, פנסי קייק, מדפאקה, פנסי קייק, מדפאקה. תמיד שמישהו שלא יודע אנגלית, והוא אומר משהו באנגלית, אז הוא יוסיף מדפאקה, נכון? אם אתה יודע אנגלית, אתה לא צריך לקלל, אתה כאילו מתלהב, אתה אומר, כמו מערבון, במערבונים הם היו מדברים אנגלית ומקללים, מדפאקה, give me the cheese, מדפאקה, the fucking cheese. לא משנה. קיצור, אמרתי, אני, במקום לאכול את העוגה הפנסי, פנסי, מדפאקר, במקום לאכול את העוגה מהודרת, אני אקח את העוגה הפשוטה כדי לא ללכלך. ואז כמובן שהיא נפלה לי וכל הרצפה התמלה פירורים. ואז אמרתי, זה נקות פירורים, יש פירורים על הרצפה, נועם, תנקה את הפירורים. ואז אמרתי, למה לנקות? ואז אמרתי, כי ככה נהוג. מה יקרה אם לא תנקה? אני עצלן, אני חושב על תירוצים. מה יקרה אם לא תנקה את הפירורים? מה יקרה? יבואו נמלים? אז יבואו נמלים, הנמלים יבואו, ייקחו את הפירורים וילכו, ואז לא יהיה נמלים ולא יהיה פירורים. פתרנו את הבעיה. למה אנשים חושבים על נמלים כמשהו רע? הנמלים רק באים לבקר, הנמלים זה שירות ניקיון בסך הכל. שירות ניקיון, כן. אבל זה שירות ניקיון איתי, זה איתי נורא. בא? מי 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 מי? לוקח פירור, הולך. מי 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 מי? לוקח פירור, הולך. תיקח מטטה. מה זה? עכשיו אני חשבתי על זה, פירור, נכון יש עוגה, ואז פלופ, נהיה פירור, ונהיה פירור קטן קטן. עכשיו אני אומר, אני אקח מיקרוסקופ, אני אסתכל על הפירור הזה, ואז אני עם שתי כאלה פינצטות, לא יודע, אני אפורר את הפירור, יפיל אותו על הרצפה, ואז יהיה פירורים, מיני, מיני פירורים קטנים כאלה, ואז יבוא נמלה, עם מטטה קטן כזה, תתחיל לנקות. זה כזה חמוד. אני אצלם את זה עם מצלמת מיניאטורה.